יש כאלה שרק מבטיחים לכם שירות טוב, ויש כאלה שבאמת מקיימים. על פי תוצאות תחרות המצוינות בשירות של המרכז הישראלי לניהול, פרטנר TV במקום הראשון בשירות. מצטרפים עכשיו לטלוויזיה הפתוחה של פרטנר ונהנים מהשירות הטוב בישראל, במחיר הטוב בישראל, ב-69 שקלים לחודש למשך שנה. לפרטים חייגו כוכבית 2300. יש לך פרטנר שנותן לך יותר. השתפר עם הכדור בצורה מדהימה כשהוא שחק ב-50-50. הוא כבר הוביל כדורים, הוא כבר עשה שינוי כיוון, הוא החליף צדדים, נתן מסירות מפתח, אתה יכול לבדוק את מסירות מפתח. אבל איציק, האם הוא ה-50-50 שיכול להוביל את מכבי חיפה לצמרת הגבוהה? למשל, בוא נקח את זה לעונה הבאה.